יש משהו מיוחד בכלבים. הם לא שופטים, הם לא מבקרים, הם פשוט שם, איתנו. מקשיבים, מרגישים, פותחים לנו את הלב. בארגונים, בצוותים, בחיים, לפעמים אנחנו שומרים מרחק, מתקשים לשתף, חוסמים את עצמנו. איך יוצרים חיבור אמיתי? איך בונים אמון? איך עובדים יחד? באמת. כאן נכנסים הכלבים. הם שוברים מחסומים, הם מחברים אנשים, הם עוזרים לנו להבין אחד את השני, בלי מילים. דרך משחק, דרך תקשורת טבעית, דרך רגעים קטנים של קסם. ופתאום משהו משתנה. אנשים מתחילים להיפתח, לשתף פעולה, להיות אמיתיים. זה לא עוד סדנת כיבוש, זו חוויה. זו למידה עמוקה דרך תרגילים, משחקים ואתגרים עם כלבים. זה שיתוף פעולה, זה ביטחון עצמי, זה חיבור אמיתי. לא רק עם הכלב, אלא אחד עם השני ואפילו עם עצמנו. רוצים שהצוות שלכם ילמד שיתוף פעולה בדרך הכי חווייתית שיש? צרו קשר ותנו לכלבים שלנו ללמד אתכם איך עושים את זה.